כשנתרחש הרעש בביירות ובערי פניקיה האחרות, נסוגו המים למרחק 2 מילים ונחשפו מעמקי הים. פתאום חזרו גלי הים וטבעו את כולם. אלה שהיו על החוף נסו לבתיהם, אבל הרעש מוטט את הבתים עליהם ונקברו באיי המפולת. סוף ציטוט. כבר לפני אלפי שנים הבינו השליטים במזרח התיכון כי הים הוא לא רק מקור פרנסה או בילוי, אלא עלול להוות סכנה של ממש. יוליוס קיסר, אגב, מינה אחראי לנושא. גנרל בשם ויטרוביוס כתב ספר, ובין השאר הוא ציין גם את הדרכים להתגונן מפני גלים גדולים על ידי זה ששותלים בקרקעית הים. שובר גלים מחליש את עוצמת הגלים. הוא ידע מה הוא מדבר. האמת היא, יש אנשים שקשה להם לקבל את זה. כאילו, מה? זה יום יפה, מקום נחמד, ים תיכון, אין דבר כזה צונאמי. אבל אי אפשר להגיד שלא היו. היו יותר טוב שאנחנו יודעים. ההתגוננות מפני הצונאמי העתידי מתחילה כאן, 3 מטרים מתחת לפני הים בנמל העתיק של קיסריה. החוקרים שואבים כל פיסת חול כדי לחשוף חלקי אבן שהגיעו מהמעמקים עד לאזור החוף. הכל בסיוע של אחד מאירועי הצונאמי שכבר פגעו בארצנו. ים התיכון, צונאמי זה משהו שדי נפוץ. בתוך כל 15 שנה יש איזה אירוע צונאמי. זה לא תמיד גדול, זה לא תמיד שיש הרבה נזק, אבל זה די נפוץ. מחקר חדש של אוניברסיטת חיפה מצא כי באופן ודאי התרחשו כבר 11 אירועי צונאמי משמעותיים שפגעו בחופי ישראל ב2000 השנים האחרונות. ואם לא די בכך, מתברר שהים התיכון נמצא במקום השני מבחינת הסיכוי לצונאמי. בכל ים התיכון יש אירוע בגדול, כל איזה 600 שנה, ובטח השאלה הבאה זה מתי היה את האחרון, ובארץ אנחנו, בוא נגיד, אנחנו עברנו את ה-600 שנה. היה אירוע שאנחנו רואים פה בקיסריה שהיה בערך לפני 800 שנה. אז אם יש צונאמי בעוד חודש, לי זה לא יהיה הפתעה. הסכנה של רעידת אדמה מוכרת היטב, אבל הסיכון הנלווה, צונאמי, קצת פחות. כך היה לפחות עד שנת 2004. צונאמי שפגע אז בחופי האוקיינוס ההודי הציף ערים שלמות, וגרם למותם של כמעט 300,000 איש, מחציתם באינדונזיה. צונאמי אחר שפגע ביפן הרג 15,000 איש והשבית כורים גרעיניים. מאז עלתה המודעות בעולם, ועדה בין-ממשלתית של אונסקו המליצה להקים מערכת התראה מפני צונאמי. גם בישראל יש תחנה כזו. יש לנו פינה משלנו שבו אנחנו יכולים להחזיק את הציוד. זה רק על הראש? כן, זה בסדר. העוזר שלי קיבל אירוע מוחי בגלל שקיבל מכה פה מהזה, אז אנחנו בדרך כלל נכנסים פה עם כובע מגן. הנה הכובע מגן שם. במזח של חברת החשמל בחדרה מתחת למדרגות בגובה 1.30 סנטימטרים נמצא חדר הבקרה המרכזי של חיישן הצונאמי. אולי דוגמה טובה שתעיד על היחס של ישראל לסכנה. זה המסך של מערכת הניטור של מפלס הים למערכת הצונאמי שמודדת את המפלס בזמן אמת. כל דקה שולחים נתונים למרכז הבינלאומי. כדי שנזהה שיש צונאמי כאן, אנחנו צריכים שינוי תוך דקות של עשרות סנטימטרים. על סכנה רחוקה נדע ממדינות אחרות כמעט שעתיים קודם. אם האירוע יתרחש קרוב אלינו, ההתראה כאן תופעל וזמן התגובה ירד לרבע שעה. החיישנים עצמם נמצאים לא רחוק, ליתר דיוק 12 מטרים מתחת לפני הים. ואנחנו הצטרפנו לצוות הבודק מדי חודש
שהכל כאן מחובר. יש לנו לא מעט תקלות שאנחנו נדרשים לטפל בהן. זה יכול להיות סופה חזקה בחורף שתגרום לנתק, יכולה לקרוע כבלים, יכולה לעשות נזק למכשיר. בחורף 2011 גלים מאוד גבוהים, שבגדול קראו לנו את כל המערכת ודרשו מאיתנו לפרוס את כל מערכת התקשורת, את כל הכבלים הימיים שיורדים לסנסורים מחדש. קבל מברק. ישנה אפשרות של צונאמי בדרך לחופי הלבן. תחליטו מה לעשות, כרגע עוד אין לנו אינפורמציה מהים. עכשיו, הכל זה דקות. אשמח, מה אתה מחליט אם ההתראה היא מספיק? בדרך כלל לפי הרעידת אדמה. ואם החברים שלי מטורקיה לא, או מיוון, או מקפריסין לא צלצלו להגיד לי, תברח מהחוף, תברח מהבית, יש צונאמי, אני אומר, אין צונאמי. דוקטור אבי שפירא אולי לא מוכר לכם, אבל הוא האיש שיחליט האם לפרסם התראת צונאמי והכל, על סמך חוות דעתו הבלעדית. הכל אצלך? החלטה של אדם אחד. כרגע אנחנו נשנה את זה, כי אני לא מוכן לחיות עם זה. לפעמים אני שומע ברדיו שהגיעה אליי התראה. זאת אומרת שזה לא סוד, אני לא מסתובב. ואז אני יותר לחוץ, כי אני צריך מהר לאשר או לא לאשר. שפירא הוא יושב ראש ועדת ההיגוי לעניין רעידות אדמה. רק לפני שנתיים הפך לאחראי גם על נושא הצונאמי. מדי חודש הוא מקבל מברק כמו זה מתחנות התראה במזרח התיכון, ובתוך דקות צריך להחליט. בינתיים הוא לא התריע. במקרה אמת רצו להתרחק קילומטר מהחוף, לעלות לקומה רביעית לפחות. למתרחצים אגב לא כדאי לסמוך על התראה מיידית. ישנה תוכנית כיצד לבנות את זה, הבנייה הזאת תיקח זמן, ובינתיים יש פתרונות של בינתיים. בינתיים המשימה הזאת מוטלת על משטרת ישראל. ישנה מערכת של תקשורת עם כל סוכות המצילים, דרך אגב, דרך השירות המטאורולוגי. מרגע שזה מתקבל במכונים השונים, עד למשטרה, ומהמשטרה לעירייה, ומהעירייה למצילים, זה כמו טלפון שבור. אנחנו מכירים איך הדברים האלה קורים אצלנו. צריך שיהיה קו ישיר, מהיר, לא לחכות שהמציל יצעק חברים לצאת מהים, תכף צונאמי. הרי זה נשמע כמו מערכון של קישון. חודש הגישה ועדת ההיגוי דוח לממשלה ובו הנזקים הצפויים מצונאמי. מתקני ההתפלה יושבתו, חלק מתחנות הכוח של חברת החשמל ינסקו, מבנים שעל החוף יהרסו, אזורים הסמוכים לנחלים יוצפו, ועדיין תקציב מיועד לעניין הצונאמי אין. כמה שמו בינתיים בשנתיים האחרונות? אפשר להגיע את זה בצורה כזאת, 0. כל חקר ימים תרם את חלקו, המכון הגיאופיזי תרם את חלקו, אבל אף אחד לא קיבל בינתיים תקציב מיוחד לנושא הזה. זה בא מחפירה בקיסריה, משכבה שאנחנו חושבים שזה צונאמי, והיה יכול לחשוב שזה מאותו מקום לגמרי. במעבדות באוניברסיטת חיפה ממשיכים בינתיים לחקור את אירועי הצונאמי הקודמים, לנסות לבנות עתיד בטוח יותר. אנחנו נסתכל על התאריך של זה והתאריך של זה, ולהבין מתי היו צונאמים ביפו, מתי היו צונאמים בקיסריה. אם זה מאותו אירוע, אז מה זה אומר? זה אומר שזה השפיע כל האזור מיפו עד קיסריה מאותו אירוע. אז נתחיל לדבר על הגודל, את ההשפעה וכו' וכו'. כתבת איזה נייר עמדה ב-1990. אני הצעתי לעשות מחקר על עדויות לצונאמי מול תחנת הכוח של חדרה. חברת החשמל היו מאוד מנומסים ואמרו לא עכשיו. אז מתי? אני לא יודע, לא התקשרו אליי מאז. אז בינתיים פרופסור מרט מחכה לטלפון. המחקר החדש אגב מעריך בסבירות גבוהה שב50 השנים הקרובות נוכל לצפות במו עינינו בצונאמי גדול מול חופי ישראל. ואם התחזית תתממש נוכל להכריע מי צדק ומי היה הראשון לזהות. אם יעברו עוד 100-200 שנים ולא יקרה כלום,
תגידו, מזל שלא הקשבנו לאלה שהפחידו אותנו. נכון, נכון. גם אתה קונה ביטוח ואתה מקווה שלא תשתמש בו. האמת, נקווה שלא נשתמש. בינתיים, אלה התגובות. מחברת החשמל נמסר כי החברה ביצעה לאחרונה סקר סיכונים ראשוני, והשלכות שעלולות להיות לגל צונאמי על תחנות הכוח החופיות. כמו כן, החלו מספר פיילוטים לבחינת מערכות התראה וגובשו נוהלי עבודה. חברת החשמל תמשיך ללמוד את הנושא ולפעול לפי מדיניות הממשלה. מרשות החירום הלאומית במשרד הביטחון נמסר, הרשות עוסקת בחודשים האחרונים בבניית תוכנית היערכות לצונאמי, המתואמת בין כל כלל משרדי הממשלה. התוכנית נמצאה בהליך אישור ותתוקצב בהתאם.